הקיו של הקיו ג'י פו, כן? גי זה טכניקה. קיו יכול בצורה מסוימת להיות כמו להטעות את הטכניקה, או כזה, כן? אבל יכול להיות שקודם את זה קצת אחרת, קיו מתכוון לתורבן. תורבן. תורבן, אם אתם שיב בדובן, על רגל או משהו, אתם עוצרים גם את הטכניקה. זה שובר את הטכניקה בכל מקרה, או בהטייה או בדובן. כן? שמאל ימין. כן, שוב, אני פותח את זה. אני עוזר את הדובן. אני מראה לכם ישר שאפשר לעשות את זה בצורה הזו שאני בעצם הולך לדובן פה. הדובן, ביד ימין, תוקפת עם בושר, משחרר את הדובן, אבל אם זה נשאר, זה יכול לפגוע ברגל. ברגל ימין, כן, שאנחנו במנוסים, שאומרים כך, אני יכול לעשות את הפט שלי, שאני עכשיו הולך לפגוש לפעמים, מתי אתה הולך על הרגל, כן, לדוגמה, אני יכול להיות עם כזה יצור, שאני לוקח את הרגל, כן? לוקח את הרגל שהוא מניח, אני כבר עוצר אותה, כן? אני, בטכניקה הזו, העיקרון שלה זה לעצור את הטכניקה, לשבור את הטכניקה, כן? ואנחנו משתמשים עוד פעם, קיו גי, כן? הידיים שנמצאות פה, אני לא צריך לראות את התנועה הזו. מכיוון שזה בלימות, שלוקחות אותנו, בוא נאמר, להוקו, למצב של ההוקו, להטייה, אני כל הזמן מראה לו התקפה לפנים, כן? אני לא בולם, אני בולם ואני מתחיל לבנות פה משהו. אבל כל הזמן אתה בא לצורך. זה ההוקו, והוא מנוי. הוא צריך להיות שם. הוא צריך להיות שם לא בשביל היריב, אלא בשבילכם, הוקו. הוא צריך להיות מוקש. אתם צריכים את זה אצלכם, והוא צריך להגיש את זה. אם אתם לא מבקשים, צריכים שהוא כבר גם להגיש את זה. אני עושה את ההוקו, כל התנובן שלי. זה לא צריך הרבה. אתם רואים, מההוקו אתם מורידים את ההתקפה. אני עושה, כן, אני מניח את הרגל בעתידות, אני לא רוצה לדבר על זה. טוב, זה יורד. זה נמצא, נעצים את זה את הזמן. הבושה שיורד בתוך הבטן, בתוך הדצימונצו הזה, הוא צריך לבוא כמו נמצא של מסמר. למדנו פה משהו. למדנו פה לעשות קשר עם הרגל, עם הרגל הזה. ויש לי כאן יד, ואז אני יכול להוריד אותו. אני אשתמש עכשיו במקום להתקיף לשם, לוקח את זה לפה. אתם גם רואים את הססאי ציון מקומייה ששמע ג'ודו פה. לוקח את עצמי.